מכון תקנים עברתם? מכון התקנים 921 עברתי. עברת פה. זאת השנה השנייה שאנחנו עושים שיפוצים בכל בתי הספר בהיקף שלא היה לו תקדים בעיריית ראשון. ב-30 מיליון שקל מדי קיץ. זה אומר שבתקופת זמן מאוד קצרה אנחנו נאלצים לעבוד מהר מאוד בעבודות בהיקף נרחב. בעקבות החלטת הממשלה להעניק חינוך חינם לילדים החל מגיל 3, נערכה העירייה בפרק זמן חסר תקדים לבינוי של כיתות גן לטובת העניין. מדובר ב-24 כיתות גן שנבנו מן היסוד ו10 כיתות ששודרגו לטובת העניין. יצוין כי ראשון לציון היא אחת הערים היחידות שעומדת בדרישת השיבוץ. אנחנו בעיקרון, ממש בפינישים, יש לנו פה סדר גודל של יומיים-שלושה עבודה לסיים את כל הגן. יום שלישי נכנס צוות שעושה את כל המחיצות. דברים למשל כמו תקרה אקוסטית בכיתה שנשמע כמו איזה מצרך מותרות, זה משהו שמאפשר למידה ברמה אחרת בכיתה. וגם המראה החיצוני, האופן שבו הילדים נכנסים בבתי הספר, זה יהיה בית ספר מזמין ומושך, זה גם כן חלק מאווירת הלימודים. לא חסכנו באמצעים על מנת שהילדים של ראשון לציון יקבלו את הטוב ביותר שיש היום בשוק. אתה יכול להיכנס לגן, הכל בסטנדרט הכי גבוה שיש. אני בעד לחסום את זה, זה נראה ככה לא טוב. השנה הזאת מיוחדת בעוד יותר בנושא של גני טרכטנברג, שאנחנו צריכים להכין כ-30 גנים חדשים לקראת פתיחת שנת הלימודים החדשה, כשההתראה הייתה מאוד מאוד קצרה, ניתנה לנו למעשה בפברואר, וב-27 לאוגוסט המשימה שהגנים האלה יפתחו, והנה אנחנו רואים את המצב, הגנים כבר עומדים ברובם, בדיקות אחרונות, טופס 4, חיבורי חשמל, ואנחנו ננוח ב-27 לאוגוסט בלי נדר.